בוקר טוב, אתם נוכחים עכשיו בפוט מסאז' בשדה התעופה באולם ההמראות, שעוד איזה שעה אנחנו נוסעים לפוקט, והרגליים שלי מאוד נפוחות האמת. זה קצת מטריד אותי, אבל בארץ עשיתי דופלר ולא מצאו שום דבר, ויכול להיות שאני פשוט כל היום על הרגליים. אני גם לא ישן כמעט, אני מבלה המון, אני הולך המון, אני עושה מסאז' בכל יום לפחות איזה פעמיים, פעם של גוף, פעם של... וואי וואי וואי, וואו וואו. Take it from the other side, from the other side. Take the picture from the other side. It's open, it's open. Yeah, from this, from here. No, no, from this. From the leg. No, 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 no. Look, look, look. From the other. Yeah, da. My leg, my leg. My leg. My leg. You look? Okay. One. Yeah, two, thank you. Three. Okay. Here, here. Yeah, yeah. Okay.